הספוטלייט. אוקיי, אז חנה, בכבוד חנה, תציגי את עצמך. תודה. אני חנה שטאובר, אני תלמידה מהתלמידות והתלמידים הוותיקים של ימימה, זכיתי, באמת זכיתי. נפתח לי צוהר שדרכו התחלתי במסע להבין מה זה עניין של צדיקים, מה המשמעות שלהם, מה הניגון שלהם בעולם, מה הברכה שהם מאפשרים לנו, ובאמת ימימה אפשרה לנו המון חלקים והמון ברכה, עם המון אהבה ועם המון חום ויחס אישי ופרטי כל אחד היה כמו בן יחיד וכולנו ביחד כמו אחים. ובחלק הזה של אלול, פשוט חלק מלא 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 בשפע. בחרנו מתוך החלק הגדול הזה, חלקי קטן שכל אחת בחרה באיזשהו משפט שממנו אנחנו נצא לחלקים, כדי לתת חלקים, הכנה, כי חודש אלול הוא הכנה לראש השנה. וכמו שאנחנו מכינים את עצמנו, ככל שיותר נכין את עצמנו לכבוד כניסה בשער לשנה החדשה, ככה נוכל באמת לאפשר לנו ולעולם סביבנו יותר אורות, יותר ברכה, יותר דיוקים, יותר הבנות, יותר דרך האמת והטוב. שנזכה כולנו. אני תחילה אקריא את החלקיק, את המשפט וחצי הזה שלקחתי מתוך החלק, ואחר כך אנחנו נעבוד איתו ונראה את הכלים שאנחנו יכולים לקבל בחודש אלול, לכבוד הכניסה, כהכנה לכניסה לשנה החדשה. והחלק אומר ככה, ואם בתחילת השנה החדשה מתחילים בדיוק השלם, כשבאמת מרגישים שהוא באמת הדיוק האישי, כפי שאת יכולה וכמה שאת יכולה, אבל באמת. ויש לנו כאן התחלה שימים אומרת המילה הדיוק השלם. האם אנחנו יכולים לאחוז בדיוק השלם באופן שלם? הרי ידוע שהיהודי הוא מתהלך. הוא קם ונופל וקם ונופל, וכפי שרבי אושר סיפר, שהייתה קבוצה של אנשים, הוא סיפר על היהודים שהייתה קבוצה של אנשים שכולם היו הולכים, והם היו רצים ונופלים, ורצים ונופלים, ורצים ונופלים, וכל העולם קרא להם הנופלים. ויום אחד נמאס להם להיות כל הזמן הנופלים, והם הגיעו לרבי שלהם, לצדיק, ואמרו לו, למה אנחנו כל הזמן נופלים? כולם הולכים, ואנחנו נופלים ונופלים ונופלים. והוא אמר להם, אבל שמתם לב שאתם קמים? כי אפשר ליפול אם לא קמים. ואז הם התחילו ללכת, וראו שאוי, הם קמים והם קמים והם קמים, וכל העולם קרא להם הקמים. וזה היהודי. לעומת המלאך שהוא שלם. אז איך יכול להיות שימימה אומרת הדיוק השלם? אלא שאם אנחנו מתבוננים, וכשיש הבנה, והבנה חלקיקית קטנה שמאירה בנו, שתכף אנחנו נתייחס אליה, איך היא קשורה לזמן הזה, ובאותו חלקיק זמן, וחלקיק מתרחש, ההבנה הזו לא רעיונית, אלא פועלת וחיה בנו, ואז אותו זמן היא שלמה, היא מאפשרת, היא על מקומה ועל זמנה מאפשרת את הדיוק השלם. על המקום הזה יש דיוק שלם, ושם יש מנוחה ושמחה, זה התוצאה של הדיוק השלם, שהוא היישום והפועל היוצא של ההבנה. כי עד שאין לנו את ההבנה הזו, אז אנחנו בחסר. וברגע שהגיעה ההבנה אלינו והאירה בנו, אז פתאום יש לנו אפשרות להיות חיות את אותו חלקיק זמן בדיוק השלם. וזה מספר לנו, קצת רומז לנו על השנה החדשה.
בבקשה לקבל. אומר הבעל שם טוב, סליחה? אומר הבעל שם טוב הקדוש, שהתורה שלנו תורת חיים. כל הסיפורים שאנחנו עוברים בתורה, הם בעצם הסיפור חיים שלנו. אנא סליחה, צריך... אומר הבעל שם טוב הקדוש, שהתורה היא תורת חיים, וכל הסיפור של התורה מספר על הנפש שלנו ועל מסע החיים שלנו. אנחנו מכירים את השלב שבו יצאו בני ישראל ממצרים, והפריצה הזו, אותו מקום שגם בנפש שלנו קורה, שאנחנו משתחררות מאיזשהו עומס, ונכנסות לשער חדש. הגיעה, ופתאום היא מלווה, כאילו נראה לנו, פרצנו, יצאנו מגלות לחירות, והופה, זהו, אנחנו שם, זה הכל שלם. ולא, מתחילים במסע. ויש מסעות. יש 42 מסעות, 42 מסעות. כן? 42 זה לב. זאת אומרת, הלב פועם במסע, ואנחנו, עם ישראל, יוצאים למסע. וזה מסע וחנייה ומסע וחנייה, וככה בחיים שלנו. יש לנו כל הזמן את המסעות האלה. קורה לנו משהו, ואנחנו עוברים דרכו, ואנחנו תכף נראה איך אנחנו עוברים דרכו, וזה לא במקרה שהוא קורה לנו, אומר הבעל שם טוב, הכל בהשגחה פרטית לפרטי פרטיות, זאת אומרת, כל אחת מאיתנו יש לה את המסע האישי שלה, בסיפור האישי שלה, בחלקיקים של הצעדים שהיא עושה בתוך החיים שלה. ובין מסע למסע יש חלק שהוא המנוחה. אם אנחנו דיברנו על הדיוק השלם, אז הדיוק הוא מתחיל מאותה הבנה שנולדת בנו. זאת אומרת, מגיע אלינו איזשהו חוויית חיים. הבעל שם טוב אומר, הכל בהשגחה פרטית לפרטי פרטיות, וימימה מוסיפה, וכל מה שבא מולך לתיקונך. זאת אומרת, זה שבא לנו בהשגחה פרטית לפרטי פרטיות, זה לטובתך, זה לתיקונך, כי דרך זה את גדלה, את צומחת, את מתפתחת, את מתקנת. ובלימוד מקבלים את הכלים, כל הזמן אנחנו מקבלים עוד ועוד כלים, גם ההבנות הן כלים. מה קורה כשבא אלינו משהו חדש במסע הזה? אז הדבר הראשון שרץ קדימה זה העומס. הדבר הראשון שבטבעי שלנו יוצא, זה אותה הרגליות של העומס. אותו היסוס, ספקות, חושך, אני לא רואה, זה גדול עליי, זה מציף אותי, זה וואו, מה אני עושה עם זה? וימימה אומרת, כאן את מתחילה במסע שלך. את קודם כל מזהה ומכירה בעומס שהוא קיים במערכת. ואת לומדת איך את מתחילה לעבור דרכו, דרך המנהרה החשוכה הזו, דרך אותו חושך. כן? וזה להבין ולהכיר בעומס כעומס כקיים במערכת. ללמוד לא להתרשם ממנו, לא לקבוע לנו. כן? ויש עוד חלקים שעוד נקבל מכל אחת ממי שתיתן פה את החלק הזה, את החלקים מהחלק הזה. ולזהות את העומס, להכיר בו כעומס, לראות את הנזק שהעומס עושה בך. אותן הבנות קטנות של הכרת העומס כעומס והנזק שבו, הן כבר הבנות שמאירות בנו. כבר מתחילים להידלק נרות קטנים של הבנות, וכל הבנה קטנה מביאה איתה דיוק קטן, והדיוק הזה על מקומו הוא שלם, כי ההבנה היא שלמה על מקומה, ומזה יש תוצאות, יש מנוחה, יש על אותו מקום במסע הזה יש מנוחה, וכפי שעם ישראל כשחנו, כי בין מסע למסע יש חנייה, וחשוב להבין את עניין החנייה.
כי כשאת עוברת את המסע ואת מזהה את העומס ואת מכירה אותו ומתחילות להיוולד או להתנצנץ בך ההבנות הקטנות, הן כבר מביאות תוצאות, הן כבר מביאות דיוקים, כבר יש חנייה, כבר יש מקום של מנוחה שבו את מחזירה כוח למערכת. איך? דרך הסדר, דרך זה שאת יודעת את מקומך הקטן, החלקיקי הזה, הוא שלם, הוא חלקיקי והוא שלם על מקומו, על אותה נקודת זמן. וזה חודש אלול. בחודש אלול יש איזושהי מנוחה, איזשהו מקום שבו אנחנו עוצרות. עכשיו אני רוצה להגיד שההבנות האלה, מאיפה הן מגיעות? נראה לנו שהן באות מהחוץ. מה שבא לנו זה סיפור פנימי שלנו, הוא מתרחש מולנו. ההבנות נולדות מאותה מהות פנימית, מאותה הבנה פנימית שיש בנו, ואותה הבנה היא נמצאת במחשבה ובלב וברגש ובעיניים ובאוזניים, בכל המערכת שלנו. וההבנה היא ממהות טובה, וזה קיבלנו כבר כחלק מהמערכת שלנו. אני חושבת שבחסידות חב"ד אומרים שרגע לפני, או הבעל שם טוב אומר, שרגע לפני שבן אדם מקבל איזשהו ניסיון במסע שלו, איזשהו סיפור במסע שלו, חוויה במסע שלו, רגע לפני כן הוא מקבל את הכלים. מאיפה רגע לפני כן מקבל את הכלים? הם מחכים לנו במערכת הפנימית שלנו, במהות הפנימית. זה אותו ניצוץ אלוקי שנמצא בנו. כתוב במשלי, נר השם נשמת אדם. הנר הזה שמאיר בנו, ההבנה הזו, היא נמצאת אצלנו, והמלאכה שאנחנו עושים, אותו ברור פנימי, אותו זיכוך מהעומס, זה נקודה שהיא נקודת האמת הכי אמת. וזה שיומים אומרת, כשבאמת מרגישים שהוא באמת הדיוק האישי, כי האמת היא מאוד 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 נקייה וצרופה, כי כשיש את האור הזה, זה ברור לנו שזה כרגע האמת, ואין שם סתירות, יש שם הבנה והיא טובה, והדיוק הוא על מקומו, ויש שקט פנימי, וחוזר הכוח, כי זה חיבור באמת עם אותו נקודת חיבור, עם האור שהשם מאיר בנו. ברוך השם. סליחה? וזו נקודת האמת שאנחנו באמת גילינו, וזה נקי וזה צרוף. ושם המנוחה, בחודש אלול הוא נקודת המנוחה שלנו. במנוחה הזו חוזרים הרבה כוחות. ובזמן הזה שאנחנו עושות את ההכנה הזו, ומהי ההכנה? איסוף כל חלקיקי הדיוקים של השנה הקודמת. איסוף כל הדברים, וכמו בחנייה שעם ישראל חנו, והיה סדר לחנייה, וכל אחד, כל שבט היה על מקומו, וכל משפחה הייתה על מקומו, וכל אדם ויחיד היה על מקומו, וזה בנה את הכוח שסביב המשכן, שסביב אותו אור שמאיר בנו, שהשם שוכן בנו, נכון? הוא אומר, ושכנתי בתוכם, כתוב בתורה, אני כרגע לא זוכרת איפה זה מצוין, אבל הוא בניתם לי מקדש ושכנתי בתוכם. בתוך מי? בתוך לב של כל אחד. כי המשכן היה בלב העניינים. כך אנחנו באותו חודש אלול אוספים את כל החלקים, וכל חלק עולה למקומו ומקבל את מקומו. אותם דיוקים שהיו באמת, כי במבט בדיעבד אנחנו באמת יכולים לעשות שוב, להעביר דרך המסננים של האמת, ולגלות את אותם חלקיקים שדייקנו, ולשחרר, להתחיל לשים את השנה הקודמת על מקומה, ולשחרר אותה, להחזיר אותה אל המקור שלה, כדי לאפשר לשנה החדשה להיות מוכנה כלפינו, ולנו מוכנים
להיכנס בשער השנה החדשה. ואיך אנחנו נכנסים בשער הזה? כפי שאת יכולה, והכלי השני, כמה שאת יכולה, דרך המסנן של אבל באמת. מה זה כפי שאת יכולה? זה אל תפריזי ואל תחסירי. זה תביא את הדיוק השלם. איפה את עכשיו עומדת? איפה את עכשיו עומדת באמת? ומה את כן יכולה לעשות? כי העומס מספר לנו מה אני לא יכולה לעשות, ואיפה אני קטנה, כן? או שאני מתחילה להפריז וחושבת שאני יכולה לעשות יותר ממה שאני יכולה לעשות, ומבזבזת המון כוחות נפש, כי זה לא הזמן וזה לא המקום לעשות את מה שאני כרגע חושבת שאני יכולה לעשות. אז הבירור הזה צריך לעבור דרך המסננים של הבאמת. באמת עכשיו, מה את כן יכולה לעשות? ולכבד את זה. לכבד שאת זה את כן יכולה לעשות ועד כאן. כן? וזו מלאכה מאוד פנימית. כי אני יכולה להגיד מילה, וכלפי חוץ היא נשמעת כך, אבל בבירור הפנימי, ביני ובין השם, כשבחודש אלול המלך בשדה והוא קרוב אליי, והוא בא אליי עם שתי מידות שעוזרות לי לעשות את המלאכה הזו. בחלק הזה עם אמא מאוד מזכירה את מידת החסד ומידת הרחמים. נראה לנו שהחסד והרחמים זה אותו עניין. זה שני עניינים אחרים. החסד זה אברהם אבינו. זה אהבה אינסופית שיש להשם למי שאני באמת על מקומי כרגע. ובאמת מה שאני יכולה להיות כשאני אכנס לשנה הבאה ואסע במסע החדש הזה של השנה החדשה, ואשחרר חלקים מהשנה הקודמת. כי יש לנו נטייה לסחוב ולהגיד מה שהיה הוא שיהיה. והשק הזה על הגב מכביד עלינו להרים את הראש, לראות את הפתח של השנה החדשה, את ההתחדשות הזו. ההתחדשות הזו יכולה לקרות בחלקיקים הקטנטנים, בדיוק האישי השלם. כי באותו רגע הדיוק הוא שלם, אבל רגע אחרי זה יש לי כבר הבנה חדשה, ומשם יהיה דיוק חדש שלם, ואם אני לא אשחרר את הדיוק הקודם, לא אוכל להיכנס לדיוק החדש, זה לא יתאפשר לי. אותו דבר זה חודש אלול, וצריך הרבה חסדי השם, והרבה אהבה ואמון של השם בנו, שאנחנו יכולים, ושיש לנו את הכוחות למה שאנחנו אמורים לעשות במסע שלנו. בעזרת השם, חנה. בעזרת השם, אמן כן יהי רצון, אמן כן יהי רצון, הכל בעזרת השם. זה הנוכחות של המלך בשדה, שהוא מחבק אותנו, והוא בוטח בנו, והוא אומר להם, כן, אומר לנו, כן, את יכולה, גם את יכולה, כפי שאת יכולה. זה מידת החסד של אברהם אבינו, שהוא זה שהוא המרכבה, במרכבה הוא החלק של מידת החסד. והשם פונה אלינו בחסד. זה קשור עם הכרת הטוב. הכרת הטוב שהיה לי בשנה שעברה. הכרת הכוחות שהשם נתן לי. הכרת ההבנות שהשם נתן בי, האורות שנדלקו בי. הדיוקים שיכולתי לעשות. התוצאות, לראות את התוצאות ולהיות נחה עליהם ושמחה בהם כדי לקבל חזרה את הכוחות, כדי לשוב לצאת למסע. יישר כוח, חנה, יישר כוח. ואיך? זהו, סיימתי את 10 דקות שלי? נדמה לי כבר הרבה... אז רק אני רוצה לסיים, וכמה שאת יכולה, זה המידה, לחפש את המידה, אבל באמת המידה האישית שלך. רק אני רוצה להגיד שמידת הרחמים היא מידתו של יעקב אבינו, וזה לא רחמנות, זה מידתו של השם, שיעקב אבינו הוא חלק במרכבה שמביא את זה לידי ביטוי בתוך העולם ובתוך העולם הפרטי שלנו. והרחמים
זה שהוא רואה כמה אנחנו יכולות, ובוטח בנו ומאמין בנו, שעוד ניכנס לשער הזה. אז באמת, באמת אני מאחלת לכל אחת מאיתנו, כי זו מידתו של השם וחותמתו של השם, לכל אחת מאיתנו, שנה טובה ומתוקה, שנה של בשורות טובות, שנה של כוחות ושמחה, וכל טוב, ושכל משאלות ליבנו יתגשמו לטובה ולברכה בבריאות שלמה, וסליחה אמן ואמן. אמן. עכשיו בכבוד, קודם כל תודה לחנה.